פרק יוד ח' ויאמר אדוני אל אהרון, אתה ובניך ואת אביך איתך תשאו את עוון המקדש, ואתה ובניך איתך תשאו את עוון כהונתכם, וגם את אחיך מטה לוי שבט אביך הקרב איתך, וילבו עליך וישרתוך, ואתה ובניך איתך לפני אוהל העדות, ושמרו משמרתך ומשמרת כל האוהל, אך אל כלי הקודש ואל המזבח לא יקרבו, ולא ימותו גם הם, גם אתם. ונלוו עליך ושמרו את משמרת אוהל מועד, לכל עבודת האוהל, וזר לא יקרב עליכם. ושמרתם את משמרת הקודש ואת משמרת המזבח, ולא יהיה עוד קצף על בני ישראל. ואני הנה לקחתי את אחיכם הלוויים מתוך בני ישראל, לכם מתנה נתונים לאדוני לעבוד את עבודת אוהל מועד. ואתה ובניך איתך תשמרו את כהונתכם לכל דבר המזבח, ולמבית לפרוכת ועבדתם עבודת מתנה אתן את כהונתכם, והזר הקרב יומת. וידבר אדוני אל אהרון, ואני הנה נתתי לך את משמרת תרומותי לכל קודשי בני ישראל, לך נתתים למושך ולבניך לחוק עולם. זה יהיה לך מקודש הקודשים מן האש, כל קורבנם לכל מנחתם ולכל חטאתם ולכל אשמם אשר ישיבו לי, קודש קודשים לך הוא ולבניך. בקודש הקודשים תאכלנו, כל זכר יאכל אותו, קודש יהיה לך. וזה לך תרומת מתנם לכל תנופות בני ישראל, לך נתתים ולבניך ולבנותיך איתך לחוק עולם, כל טהור בביתך יאכל אותו, כל חלב יצהר וכל חלב תירוש ודגן, ראשיתם אשר ייתנו לאדוני, לך נתתים. ביקורי כל אשר בארצם, אשר יביאו לאדוני, לך יהיה, כל טהור בביתך יאכלנו, כל חרם בישראל, לך יהיה, כל פטר רחם לכל בשר, אשר יקריבו לאדוני באדם ובבהמה, יהיה לך. אך פדו תפדה את בכור האדם, ואת בכור הבהמה הטמאה תפדה. ופדויו מבין חודש תפדה, בערכך כסף 5 שקלים בשקל הקודש, 20 גרהו. אך בכור שור או בכור כסף, או בכור עז לא תפדה, קודש הם, את דמם תזרוק על המזבח, ואת חלבם תקטיר, אישל לריח ניחוח לאדוני. ובשרם יהיה לך, כחזה התנופה וכשוק הימין, לך יהיה. כל תרומות הקודשים אשר ירימו בני ישראל אדוני נתתי לך ולבניך ולבנותיך איתך לחוק עולם. ברית מלח עולם היא לפני אדוני, לך ולזרעך איתך. ויאמר אדוני אל אהרון, בארצם לא תנחל וחלק לא יהיה לך בתוכם, אני חלקך ונחלתך בתוך בני ישראל. ולבני לוי הנה נתתי כל מעשר בישראל לנחלה, חלף עבודתם אשר הם עובדים את עבודת אוהל מועד. ולא יקרבו עוד בני ישראל אל אוהל מועד לשאת חטא למות, ועבד הלוי הוא את עבודת אוהל מועד, והם יישאו עוונם חוקת עולם לדורותיכם, ובתוך בני ישראל לא ינחלו נחלה. כי את מעשר בני ישראל אשר ירימו לאדוני תרומה נתתי ללוויים לנחלה, על כן אמרתי להם, בתוך בני ישראל לא ינחלו נחלה. וידבר אדוני אל משה לאמור, ואל הלוויים תדבר ואמרת עליהם, כי תיקחו מאת בני ישראל את המעשר אשר נתתי לכם מאיתם בנחלתכם, והרמותם ממנו תרומת אדוני מעשר מן המעשר, ונחשב לכם תרומתכם כדגן מן הגורן וכם מלאה מן היקב, כן תרימו גם אתם תרומת אדוני
מכל מעשרותיכם אשר תיקחו מאת בני ישראל, ונתתם ממנו את תרומת אדוני לאהרון הכהן. מכל מתנותיכם תרימו את כל תרומת אדוני, מכל חלבו את מקדשו ממנו. ואמרת עליהם, בהרימכם את חלבו ממנו, ונחשב ללוויים כתבועת גורן וכתבועת יעקב, ואכלתם אותו בכל מקום, אתם וביתכם, כי שכר הוא לכם, חלף עבודתכם באוהל מועד, ולא תישאו עליו חטא, בהרימכם את חלבו ממנו, ואת קודשי בני ישראל, לא תחללו ולא תמותו.